מדגימה מניעת קנדידה, סרטן וטיפול בסכרת. אני עושה עכשיו מיץ, מי, דלעת, ברוקולי, צנון, לימון, תפוחי אדמה ו... צנונית לבנה. אוקיי? כל זה סחיטה. מיץ, אני מדללת חצי חצי, 50-50 על מים, שותה כל היום בלגימות קטנות. מה שיצא, החומר שיצא פה, אני עושה מזה בהמשך סלט. וזה כל התזונה שלי להיום, אני עושה ניקוי מקנדידה, מיד קנדידה, איזון סכרת, איזון טוהר בגוף. היום אני לא אוכלת ולא מערבבת עם שום דבר. קנדידה יש לכל אחד בגוף, היא נוצרת מ... המזון לא נקי, במיוחד מקמח, סוכרים, לחם לבן, אורז, תפוח אדמה מבושל. לעומת זאת, תפוח אדמה טרי מאוד בריא.